מאז שעידן המחשבים והטלפונים החכמים נכנסו לחיינו, נעשה שימוש לא הוגן, פסול ופוגע באמצעות המחשבים. חוק המחשבים, ביחד עם חוק העונשין וחוקים נוספים המטילים עונשים, באו לפתור בעיות אלה. חוק המחשבים קובע כמה סוגים של עבירות וקובע בצידן עונש של מאסר בין 3 ל-5 שנים. למשל, שיבוש פעולת מחשב והפרעה לשימוש בו. מחיקה של חומר מחשב, שינויו, שיבושו או הפרעה לשימוש בו. הפצה או אחסון מידע כוזב. חדירה לחומר מחשב ואו האזנת סתר אסורה למחשב. שימוש במחשב לביצוע עבירות פליליות כמו חומר תועבה, עבירות זנות, סחר בסמים, פגיעה בפרטיות וכדומה. הענישה בעבירות האלה היא בצירוף הענישה בחוק המחשבים והענישה בעבירות הפליליות שנעשו בנוסף. לגבי מי שמבצע את העבירה אנו למדים מחוק העונשין, המבצע הבודד או המבצע בצוותא. כל המעורבים יושמו בעבירה מושלמת גם אם כל אחד עשה רק חלק מהמעשים המהווים יחד את העבירה המושלמת. העבריין יועמד לדין גם אם ביצע את העבירה באמצעות אחר, גם כאשר האחר לא יועמד לדין, כי היה קטין, לא שפוי, חסר שליטה, לא מחשבה פלילית, טעה במצב הדברים, כורח או צורך. נראה כי בבחירות האחרונות, על פניו נעשו עבירות מחשב מרובות. תודה.